ואני רוצה לברך את כל תורמי הישיבה שתורמים לה במשך כל השנה, ובייחוד לפני פורים, והרבה אנשים מעבירים את המחצית השקל שלהם לישיבה, ואנשים תורמים לפני חגים, בהזדמנויות, אחד תורם שיש לו יום הולדת, אחד אזכרה. ברכת הישיבה, ברכת תלמידי הישיבה, רבני הישיבה, אברכים, תלווה את כל הקהל הקדוש הזה שתורמים לישיבה, וכך הישיבה יכולה להתקיים. הברכה הזאת חשובה כל השנה ושבעתיים בפורים, בערב פורים, שזה זמן של שפע שיורד לעולם שפע גדול, ולכן תקנו אנשי כנסת הגדולה מתנות לאביונים, משלוח מנות איש מרעהו. ברכת התורה ולומדיה, ברכת התשובה ובעלי התשובה, תהיה לכולם ברחבות, ברוחניות ובגשמיות, וכמובן כל המוסיף מוסיפים לו. הצרכים של הישיבה עכשיו הם הרבה יותר גדולים מאשר בעבר, ולכן ברכת שוכן מעונה תהיה במעונותיהם של כולם, שכל הקהל יזכו להגדיל תורה ולהדירה, וככל שתרומתם תתרבה, גם השפע שיקבלו, גם הוא יגדל. מסילת ישרים אומר, פרק י"ט, מי שעושה חסד, השם עושה איתו חסד. ואם הוא עושה יותר חסד, גם השם עושה איתו יותר חסד. יהיה השם חסדו עלינו, ונזכה כולנו לישועה מהירה. ישועה מהירה, כמו שהיה בימי מרדכי ואסתר. ולכן גם במגילת אסתר. לכאורה מגילת אסתר יכלה להסתיים, הייתה גזרה על היהודים, וניצלו, ועושים חג, עושים שמחה. לא. המגילה מסתיימת מה קרה לאמן. יחתלו אותו, יחתלו את בניו, ומה עשו לכל העמלקים בכל העולם? בשביל מה? בשביל מה? ללמד את הדין. המן ביקש לתלות את מרדכי, מידה כנגד מידה תלו אותו. כל העמלקים זומנו ליום הזה, ליוד ג' באדר, להרוג את היהודים, באותו יום הרגו אותם. להינקם אויביהם. להינקם אויביהם. קיבלו את העונש. רצו לרצוח, נרצחו. לכן אסתר מבקשת שבשושן הבירה לקבל עוד יום. שם היו רוב העמלקים. בחוגי השלטון. מה כל כך אכפת לאסתר? להראות שיש דין. ללמד שיש דין בעולם. כתוב בגמרא סנהדרין צדיק ב', אמר רבי אלעזר, גדול מקדש שניתן משתי אותיות, שנאמר פעלת השם מקדש השם כהנו ידיך. מת קיבלה רבדה, אלא מתה גדולה נקמה שניתה בין שתי אותיות, הכתיב אל נקמות השם, אל נקמות הופיע. נקמה כתובה בין שתי שמות של בורא עולם. ללמד עד כמה היא כל כך חשובה. ואומר רש"י שם, חדה לטובה של ישראל שסילק שכנתו מאומות העולם. ואחת לפורענות לעובדי כוכבים שנפרע מהם ליום הדין, כדאמרינא בבא קמא בפרק קמא במסכת עבודה זרה, דף ד', נוקם השם ובעל חמא. לעקום, לעובדי כוכבים, שהוא בעצמו ובכבודו נפרע מהם. והיינו הופעה. מה אנחנו לומדים מהקטע הזה? זה החסד הגדול שלנו. שבורא עולם קרבנו אליו, בנים אתם לשם אלוקיכם, זה שווה ערך לכך שהוא עשה נקמה מגויים. עוד פעם, מילא אנחנו לפונו מלא שירה, אנחנו, אבל שהקדוש הוא יעשה נקמה בגויים, כן, גם זה מופיע בין שתי שמות. שווה ערך.